ערב טוב לכולם. שלום ת... לכולם, ערב טוב. לי קוראים אריה בר איתן. אני שותף ומעשה של חברת אייגולד. אנחנו חברה שמוכרת זהב להשקעה מ-2012. אנחנו משתדלים לעשות וובינר חודשי, פעם בחודש, שבו אנחנו מסבירים למה צריך, להשקיע, למה צריך להשקיע בזהב, ואיך משקיעים בזהב. Um, והערב יש לי פה את uh, שקד גודפילד שהוא חיבר את הספר um, להפוך כסף uh, לזהב זה בעצם הספר הראשון בעברית um, שמדבר על השקעות בזהב אז um, um, אני רק אתחיל uh, בגלל שאנחנו נמצאים uh, uh, במלחמה בתקופה לא פשוטה שבו יש um, המון אנשים מהצפון ומהדרום שלא... עדיין לא חזרו לבית שלהם, ויש המון חיילים שנלחמים בגבורה מול, מול האויבים, ויש לא מעט חטופים שעדיין, שעדיין לא חזרו הביתה, אז אנחנו נוהגים להתחיל בתפילה קצרה, ואז לאחר מכן אני אעביר את, ה, את המיקרופון לשקד, ונתחיל את הוובינר. אז יהיה רצון לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו שתחזק ותשמור ותמסור את אחינו בית ישראל. השבויים והשבויות בעבור שאנו מתפללים בעבורם הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם ישמרם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה וישלח ברכה והצלחה בכל מעשי ידיהם יוציאם מחושך וצלמוות וישיבם מהרה לחיק משפוח, משפחותיהם ונאמר אמן אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה העומדים בין בים ובין ביבשה ובין מתחת ליבשה המקום ירחם עליהם ויוציאם מצרה לרווחה ומאפלה לאורה ומשעבוד לגאולה אשתא בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן רק רגע לפני שאני מעביר את המיקרופון לשקד חשוב לי להדגיש שאפשר אם יש שאלות הוא יכול לכתוב למטה בהערות בער... בצ'אט ואנחנו נשתדל לענות לכולם וזהו, אנחנו כבר מחכים להתחיל את הוובינר, אז הנה, בבקשה, שקד. שלום לכולם, ערב טוב, אני כבר משתף את המסך ונתחיל. מצוין, אז רגע לפני שנתחיל, רק תכתבו לי בבקשה בצ'אט שרואים את המסך, ששומעים אותי, שהכל בסדר מבחינה טכנית ושאפשר להתחיל. אני שומע. יופי, מצוין. רואים, שומעים. טוב, אז ערב טוב לכולם. תודה רבה שהצטרפתם אלינו הערב. תודה לאריה ולצוות הנהדר של אייגולד שמארחים אותי פה. אני מאוד שמח להיות פה, מאוד מתרגש לראות את כמות האנשים שהגיעו. ומתעניינים באחד הנושאים הכי מעניינים והכי אקטואליים, שזה השקעה בזהב. אני רואה שעוד ככה מצטרפים אלינו אנשים תוך כדי. טוב, אז קצת על עצמי. קוראים לי שקד. שירתתי שמונה שנים בחיל הים בתור חובל. הייתי קצין אלקטרוניקה של ספינת טילים, ולאחר מכן מפקד צוות בקורס חובלים. במהלך התקופה הזו השקעתי בזהב, השקעתי במניות, והשקעתי במטבעות קריפטו כאלה ואחרים. חלקם מוצ... מוצלחים, חלקם מוצלחים פחות, והיום אני עושה תואר שני במנהל עסקים, Global MBA באוניברסיטת רייכמן. לזהב נחשפתי לראשונה בתור נער, כשעברנו לגור כמה שנים בארצות הברית, בדיוק בתקופה של המשבר הפיננסי של 2008. ופשוט נדהמתי לראות איך בזמן שבנקים ובתי השקעות קרסו אחד אחרי השני, שהנדלן התרסק ומניות צללו, אתם יודעים מה קרה למחיר הזהב? כמעט שילש את עצמו במחיר תוך שלוש שנים. אז כבר אז הבנתי שיש משהו מאוד מיוחד בדבר הזה שנקרא זהב, והתחלתי לחקור עליו וללמוד עליו מתי שרק יכולתי, ובהמשך גם כמו שאמרתי להשקיע בו. ואחרי שהשתחררתי מהצבא התחלתי לאגד ולסדר את כל המידע שצברתי עם השנים לאיזשהו מסמך שעם הזמן תפח והתפתח להיות אה, הספר שכתבתי על השקעות בזהב להפוך כסף לזהב. תראו, אני מאמין שזהב חייב להיות חלק מתיק ההשקעות של כל בית בישראל לצד אפיקי השקעה אחרים. כלומר, המסר שלי הוא לא תמכרו הכל ותיכנסו all in לזהב תשקיעו בנדלן, תשקיעו במניות, תשקיעו בחביות וויסקי, באמת במה שאתם רוצים, אבל תשקיעו גם בזהב. ובסדר גודל 40-45 דקות הקרובות, אני הולך להסביר לכם מהן הסיבות העיקריות שהופכות את הזהב בעיניי למרכיב כל כך חשוב בתיק ההשקעות שלכם, ולמה עכשיו זה הזמן הנכון להשקיע בו. וכשאני אומר עכשיו אני לא מתכוון לאירועים שקרו בחודשים האחרונים אלא למגמות הרבה יותר גדולות של שינויים של ממש בסדר העולמי בסדר הכלכלי ובשיטה המוניטרית כמו שאנחנו מכירים אותה היום מגמות שניגע בחלקן במהלך השיחה שלנו ובמגמות ש... שלא ניגע אני כותב בספר שבאמת יובילו את הזהב לדעתי למחיר שאנחנו היום לא מדמיינים וכשנסתכל אחורה על 2024 ונראה מה המחיר היה אז למרות שעכשיו הוא בשיא כל הזמני והוא עלה ואולי זה לא הזמן הנכון להשקיע בו שהוא כל כך גבוה אנחנו נצחק אז בואו נתחיל כדי להבין בעצם מה נותן לזהב את הערך שלו ובכלל מאיפה הוא מגיע צריך לחזור אחורה בזמן מישהו יודע להגיד לי מה משותף לשלושת הדברים שאתם רואים על המסך? אתם יכולים לכתוב בצ'אט, יכולים לכתוב ב-Q&A, מה משותף לשלושת הדברים שאתם רואים על המסך? צדפים, שעורה וגמלים. נכון, יפה. אז הנה, אתם יודעים, במהלך ההיסטוריה האנושית, שלושת המוצרים האלה שימשו אותנו בני אדם כאמצעי תשלום, כאמצעי למסחר, מה שאנחנו מכירים היום בתור כסף. אז בהתחלה השתמשו בצדפים, ש... היה להן איזשהו ערך מינימלי כי אפשר היה להכין מהן תכשיטים מאוד פשוטים אפשר היה להחזיק אותן בכף היד או להסתובב איתן בכיסים ולנייד אותן ממקום למקום אבל הן יכלו להישבר ותמיד אפשר היה ללכת לחוף הים ולהביא מהן עוד כלומר לא היה מלאי מוגבל שלהן הן לא היו נדירות מה שהוביל לכך שבסוף הפסיקו להשתמש בהן כאמצעי תשלום לשעורה לעומת זאת כן יש ערך אמיתי. אפשר להפיק ממנה מזון, וגם מאוד נוח לחלק אותה לכמויות שונות כדי לבצע עסקאות בגדלים שונים. אבל גם לה יש את החסרונות שלה, היא יכולה להירטע ולהתקלקל, היא יכולה להישרף, צריך המון מקום לאחסן אותה, ואם הייתם רוצים לבצע עסקה גדולה, הייתם צריכים לשנע כמויות גדולות של שקי שעורה. שזו אופרציה לוגיסטית לא פשוטה וכנראה מאוד כבדה ולא נוחה. חברות אחרות שיותר נדדו ממקום למקום השתמשו בחיות משק בתור אמצעי תשלום. בעזים, בגמלים, יש להם ערך אמיתי, אפשר להפיק מהם גבינות, אפשר לאכול אותם. כשהם מתרבים, או כשהן מתרבות, יש לכם ריבית, שזה בונוס ממש נחמד. אבל כמו שאתם מבינים, גם להן יש את החסרונות שלהן. עלויות תחזוקה גבוהות, צריך להאכיל אותן, צריך לנקות אותן, את הסביבה שלהן. צריך הרבה מקום כדי להחזיק אותן, וברור לכולם גם שגמל אחד לא זהה בדיוק לגמל אחר, וגם איך מבצעים תשלום עם גמל וחצי או עם רבע עז שעדיין בחיים. כלומר, גם פה משהו לא עבד. ואז לפני 5000 שנה בני האדם הגיעו לפריצה טכנולוגית חדשנית והתחילו להשתמש במתכות יקרות בתור כסף, בתור אמצעי תשלום. לא סתם המילה שלנו היום כסף, money זהה למילה כסף, למתכת כסף, לסילבר. ממתכות יקרות אפשר לייצר מטבעות אחידים, אחידים בגודלם, אחידים במשקלם ואחידים בתכולת המתכת היקרה שבתוכם, כך שזה פותר לנו את הבעיה של גמל אחד לא שווה לגמל אחר, כי מטבע זהב אחד כן שווה בדיוק למטבע זהב אחר. אפשר לייצר מטבעות בגדלים שונים, כלומר לקחת מטבע זהב ולייצר עוד מטבעות שהם חצי מהגודל שלו, או רבע מהגודל שלו, או עשירית מהגודל שלו, ובכך לאפשר תשלומים על עסקאות שהן לא כפולות שלמות של אותו מטבע. אותו עיקרון של אגורות ושקלים היום. ניקח את הזהב לדוגמה, אם דיברנו על שעורה שיכולה להירטב או להישרף, זהב הוא אדיש כימית. כלומר, הוא לא מתחמצן, הוא לא מחליד, וגם אם הוא יושב בקרקעית האוקיינוס מאות ואפילו אלפי שנים, לא יקרה לו כלום. תוכלו להוציא אותו מקרקעית האוקיינוס, לנגב אותו בחולצה, והוא יהיה נוצץ, תקין לשימוש, ומה שהכי מדהים בעיניי, בעל ערך. זאת אומרת שגם זהב ישן מלפני מאות או אלפי שנים, מתאים את הערך שלו לשווי שוק הנוכחי שלו, שזה בעיניי מטורף. אני לא מכיר אף חומר אחר שלא רק שיודע לשרוד מאות ואלפי שנים ועוד בקרקעית האוקיינוס, אבל גם כשאתה מוציא אותו הוא עדיין שווה לשווי שוק הנוכחי שלו. ההפך ממים, אש, תנסו לשרוף זהב, אז בטמפרטורה של 1,064 מעלות צלזיוס, אתם יודעים מה יקרה? הוא פשוט יהפוך להיות נוזל. לא יקרה לו שום דבר, וברגע שהוא יתקרר מתחת לטמפרטורה הזאת, הוא יחזור להיות מוצק. נוצץ, תקין ובעל ערך. כלומר, הוא כמעט בלתי ניתן להשמדה. שזו תכונה מאוד חשובה של כסף שאנחנו רוצים לאגור אותו ולדעת שהוא יהיה שווה ערך גם בהמשך, בעתיד. ואולי התכונה הכי חשובה שנותנת לזהב את הערך הפנימי שלו, את הערך האמיתי שלו, שנובע מעצם היותו זהב ולא מושפע או תלוי באף גורם חיצוני, זו הנדירות שלו. כל הזהב שנכרע מאז ומעולם, בכל ההיסטוריה האנושית, הוא רק 210 אלף טון זהב. כל הזהב שנכרע מאז ומעולם, רק כדי להמחיש שזה לא הרבה, נכנס בארבע בריכות אולימפיות בלבד, או מרכיב קובייה של 22 מטר כל צלע שלה. עכשיו, לצורך ההמחשה, שמתי פה בפינה השמאלית בקטן את מייקל ג'ורדן, אם אתם רואים תסתכלו טוב, שגובהו שני מטר, כלומר כל הזהב שנכרע אי פעם מאז ומעולם, מרכיב קובייה בגובה 11 מייקל ג'ורדנים. סדר גודל בניין בין 7 או 8 קומות יכול להיות נמוך יותר מהבניין שבו אתם גרים. ולפי כל הערכות והסקרים שבוצעו, מעריכים שיש עוד 50 אלף טון בלבד, שעתידים להיחרות ב-15 עד 20 שנה הקרובות. זאת אומרת שעוד סדר גודל 15-20 שנה, לראשונה בהיסטוריה האנושית, ייגמרו עתודות הזהב. לא יהיה יותר זהב חדש. שזה בעיניי אירוע היסטורי. באמת אירוע היסטורי אם דיברנו על ההתפתחות המסחר האנושי ו... המוצרים השונים ששימשו אותנו ככסף, לסיים לכרות את כל הזהב שנמצא בכדור הארץ זה אירוע היסטורי, ועוד תמונה אחת להמחשה מלפני כמה שנים שהקובייה הייתה רק בגודל של 21 מטר כל צלע, תדמיינו שהייתם נוסעים לניו יורק הולכים לראות את פסל החירות ולידו הייתה איזו אטרקציה ללכת מסביב לכל הזהב שנחרם מאז ומעולם. אתם יכולים לראות שם את האנשים בקטן, כנראה שזה היה לוקח לכם בין 4 או 5 דקות להקיף את הקובייה הזאת, לא הרבה בכלל. אז באמת כמו שאמרנו, כסף וזהב, אנחנו בני אדם השתמשנו בכסף וזהב בתור אמצעי תשלום במשך 5,000 שנה. מה שנקרא בתקופות היותר מודרניות שיטה מוניטרית שנקראת תקן הזהב. השיטה המוניטרית הזו תחת תקן הזהב בעצם אומרת שכל מדינה יכולה להדפיס שטרות נייר, להדפיס כסף, רק ביחס לכמות הזהב שהיא מחזיקה. זאת אומרת ששטרות הנייר שאותה מדינה מדפיסה מייצגים בעלות על כמות מסוימת של זהב. כשאני יורד למכולת וקונה חלב ומשלם לבעל המכולת עם שטר מסוים, אני בעצם מעביר לו בעלות על כמות זהב מסוימת. וזה מה שנתן לשטרות הנייר את הערך שלהם. בארצות הברית היחס בין הדולר לזהב היה 35 דולר לאונקיית זהב. מי שלא ראה, זו אונקיית זהב, 31 גרם, מעוד דקה, פחות משני מילימטר, גודל 2 על 4 סנטימטר, 31 גרם. מה השווי שלו? בשווי, אז, ב... תחת תקן הזהב, 35 דולר לאונקייה. היום, אני חושב שבדיוק היום הגענו לשיא כל הזמנים. החדש הנומינלי, 2,450 דולר לעונקייה. מדהים. אז תחת תקן הזהב, ארצות הברית אה, הדפיסה דולרים ביחס של 35 דולר לעונקיית זהב. זאת אומרת שיכולתם להיכנס לבנק, למסור לפקיד 35 דולר ולקבל עבורם עונקיית זהב. או לתת לו את האונקיה ולקבל 35 דולר. שאר מדינות העולם, אחרי מלחמת העולם השנייה, אחרי שנחתם הסכם ברטן וודס, אה, היו בתקן הזהב בצורה עקיפה. בעצם, הם, הם גיבו את המטבעות שלהן בדולר האמריקאי, מה שהפך אותו גם למטבע הרזרבה הלאומי, והדולר עצמו היה מגובה בזהב. כך שגם כל מדינה אחרת הייתה בתקן זהב בצורה עקיפה דרך הדולר האמריקאי. וככה העולם התנהל. לשטרות נייר שהחזקנו בארנק היה ערך אמיתי, הן ייצגו כמות מסוימת של זהב, וזאת הייתה השיטה שהייתה נהוגה עד 1971. ב-1971 הנשיא ריצ'רד ניקסון ביטל את תקן הזהב ובעצם הפך את הדולר למה שאנחנו קוראים מטבע פיאט מטבע שאין לו ערך אמיתי הוא לא מגובה בכלום אפשר להדפיס ממנו כמה שרוצים בלי הגבלה כי הוא לא מייצג זהב או משהו מוחשי אחר ובעקבות כך הוא כל הזמן מאבד מהערך שלו. זה החוב הלאומי של הברית. אתם יכולים לראות שמאז הקמתה ב-1776 ועד שנת 2000, במשך 224 שנה, החוב הלאומי של הברית הגיע לחמישה וחצי טריליון דולר. איפשהו כאן. מאז שנת 2000, ב-24 שנים לאחר מכן עד היום, החוב גדל בעוד 30 טריליון דולר. אני אגיד את זה שוב, במשך 224 שנים החוב הגיע ל-5.5 טריליון, במשך עוד 24 שנים הוא עלה בעוד 30 טריליון דולר. עכשיו, החוב הזה מייצג את כמות הכסף שארצות הברית לובה כדי לממן את ההוצאות שלה. חלק גדול ממנו הוא בעצם כסף שהבנק הפדרלי מדפיס ופשוט מלווה לממש... לממשל. לא ניכנס לפרטים הטכניים של איך זה קורה, אבל תראו מאז 1970-1971 איך הגרף הזה עולה בצורה אקספוננציאלית, בצורה מעריכית. זאת אומרת שגם הקצב שבו החוב גדל, הקצב שבו ארצות הברית מדפיסה כסף כדי לממן את ההוצאות שלה, הולך ומתגבר. אגב, טריליון דולר, רק כדי להבין מה זה, טריליון זה מיליון מיליונים, או אלף מיליארדים. וכדי להמחיש את זה רגע, כמה המספר הזה גדול, אני רוצה לשאול אתכם, כמה שנים זה טריליון שניות? אני חוזר על השאלה, כמה שנים זה טריליון שניות? תכתבו לי בצ'אט, תכתבו לי ב-Q&A, כמה שנים זה טריליון שניות? תנחשו. אוקיי, אורן כותב עשרת אלפים שנה, מרינה כותבת עשרים וחמש שנה. אוקיי, אני חושב שאיגור הכי קרוב. טריליון שניות הן שלושים ואחד אלף שבע מאות ותשע שנים. זה מספר אסטרונומי, וארצות הברית בחוב של שלושים וחמישה טריליון דולר. אם לקח לה בערך 200 שנה עד 1980 להגיע לחוב של טריליון דולר, היום כל 100 ימים החוב גדל בטריליון דולר. כל סדר גודל כמה זה יוצא? שלושה חודשים? כלומר, הקצב שבו ארה״ב מדפיסה כסף הוא באמת בלתי יאומן. החוב, החוב הלאומי הכי גדול בהיסטוריה האנושית. ואפשר לראות פה בגרף את כוח הקנייה של 100 דולר של 1971. כלומר, איך הדפסת הכסף הזו בעצם מפחיתה את הערך של הכסף. אפשר לראות שב-1982, 100 דולר קנו מוצרים רק בשווי 40 דולר של 1971, ו-100 דולר של 2002, קנו מוצרים בשווי 20 דולר בלבד של 1971, ומהדולר של היום קונים מוצרים בשווי 13 דולר בלבד של 1971. זאת אומרת שב-52-3 שנים האחרונות, הדולר האמריקאי איבד 87% מכוח הקנייה שלו. ומי מרוויח מזה? מי מרוויח מזה שהערך של הכסף שכוח הקנייה שלו יורד, תכתבו לי בצ'אט, באמת מעניין אותי לראות מי, מי מרוויח מזה. הרי אתם גם חווים את זה, כל פעם שאתם הולכים לסופר, כל פעם שאתם מגיעים לתחנת הדלק, אם אתם גרים בשכירות או רוצים לקנות דירה, ככל שעובר הזמן, הכסף שלנו, גם אם יש לנו יותר ויותר ממנו, קונה פחות ופחות. אוקיי, okay, אז כותבים הבנקים, המדינה, הסינים אה, והתשובה היא משקיעי הזהב. אני ויכול להיות אתם וכל מי שמשקיע בזהב. זהב הוא בעצם המראה, הצד השני של הדולר האמריקאי, של מטבע ה"פיאט" הזה. וככל שהדולר מאבד מערכו, כך צריך יותר ממנו כדי לקנות את אותן, אותה כמות של סחורות ומוצרים, וככל שהוא מאבד מערכו צריך יותר ממנו כדי לקנות אותה כמות זהב. מה שאנחנו מפרשים כעלייה במחיר הזהב. ותראו, קצת אקטואליה, שתראו שלא רק אני מדבר על זהב. ב-2023, קוסקו ווולמארט התחילו למכור זהב בעצמן, ומדווחות באמת על כמויות אסטרונומיות שהן מוכרות. הבנקים המרכזיים בכל העולם קונים זהב בכמויות C, שלא ראינו עשרות שנים, מאז סוף שנות ה-60, רגע לפני שהשיטה המוניטרית השתנתה ובוטל תקן הזהב. הנה, רק ברבעון האחרון, הראשון של 2024, בנקים מרכזיים בכל העולם קנו זהב בשווי 24 מיליארד דולר, שיא רבעוני של כל הזמנים, ואפילו זימבבואה באפריקה הציגה מטבע חדש שיהיה מגובה בזהב, מה שייתן לו ערך אמיתי, וככה היא מתכננת להילחם באינפלציה שלא עוזבת אותה כבר שנים. זאת אומרת שככל שהדולר מאבד מערכו, הזהב הולך ונהיה יותר אטרקטיבי, המודעות להשקעה בזהב עולה, כי אנשים מבינים שהם צריכים לחזור אחורה ולהאחז במשהו שהוא אמיתי, שהוא מוחשי ושיש לו ערך. תראו, נעשה רגע אה, סיכום של על מה דיברנו עד עכשיו. בעצם דיברנו על התפתחות המסחר האנושי, המוצרים השונים ששימשו את בני האדם כאמצעי תשלום ודיברנו על איך התכונות הייחודיות של הזהב הפכו אותו לכסף המושלם שהשתמשו בו, שהשתמשו בו במשך חמשת אלפים שנה. וראינו מה קרה לערך של הכסף שלנו מאז שהפסיקו להשתמש בו מאז שביטלו את תקן הזהב בכמה כוח הקנייה שלנו ירד ועכשיו אני רוצה לדבר אחרי שהבנו את, את הרקע הזה, מה הם בעצם התפקידים של הזהב בתיק ההשקעות שלנו? מה היתרונות שלו ומה הוא אמור לעשות? אז כשאני מדבר על זהב כאפיק השקעה, אני מדבר על שלוש סיבות עיקריות להשקיע בו. הראשונה היא להרוויח כסף. בסדר? כמו כל אפיק השקעה אחר, המטרה היא להניב לי רווחים ולעשות לי כסף. הסיבה השנייה היא להגן עליי מפני משברים פיננסיים ומשברים גיאופוליטיים. והסיבה השלישית היא לייצר או לחזק את החוסן הפיננסי שלי. וכבר נצלול לדוגמאות ונבין איך הזהב וכמה טוב הוא עושה כל אחד מהתפקידים האלה. אז נתחיל עם זהב כאפיק השקעה. Eh, כמו שאמרנו ב-1971 אונקייה עלתה 35 דולר, היום 2,450, כלומר פי 70. האונקייה הזאת שווה פי 70 ממה שהייתה שווה לפני 50 שנה, שזה מדהים, אבל אני רוצה להשוות את הזהב להפיק השקעה אחר, כדי להבין אם אולי היה עדיף לי להשקיע בו ולא בזהב. אז אני בחרתי להשוות את הזהב ל-S&P 500. המדד שאתם בטח שומעים עליו כל היום ברשתות החברתיות ובעיתונות ובתקשורת וכולם מדברים עליו, מדד רק כדי לאשר קו שמשקלל את 500 החברות הכי גדולות, הכי מובילות, הכי מתקדמות בארצות הברית מכל התחומים של השוק. יש שם חברות כמו אפל וטסלה וגוגל וחברות כמו דיסני וויזה ובואינג ומקדונלדס, בנקים, באמת החברות הכי גדולות מכל התחומים של השוק. ובואו נראה מה זהב עשה לעומת המדד הזה. אוקיי, אז אתם יכולים לראות את הגרף. כמובן הזהב בצהוב, ה-SNP 500 בכחול, מ-1971 ועד היום. אפשר לראות שהזהב החזיר תשואה של 6,000 אחוז, ואילו ה-SNP 500 החזיר תשואה של 5,000, כמעט 400 אחוז. שזה בעיניי מדהים. באמת לא יאומן. בעיקר, אגב, כי... ב-SNP כל הזמן יש תחושה כאילו כל הזמן מכניסים לנו איזשהו טרנד חדש שאמור לנפח את השוק ולתת לו רוח גבית, איזשהו משהו חדש שישנה את העולם. בשנות האלפיים זה היה מניות האינטרנט והדוט קום, ומאז זה היה הרכבים החשמליים, והמניות הקנאביס, והבלוקצ'יין והקריפטו, ועכשיו זה AI, וכל פעם יש איזשהו טרנד חדש שהולך לשנות את העולם, ואני לא אומר שהם לא ישנו את העולם, אבל הרבה רעש תקשורתי ורעש וצלצולים והזהב שכמעט ולא שמעתם עליו בשקט בשקט מחזיר ששת אלפים אחוז בעיניי זו הגדולה האמיתית של הזהב וזה לא פחות ממדהים אני רק אגיד שהתשואה המוצגת פה של ה-SNP מייצגת את השינוי במדד בלי לקחת בחשבון דיבידנדים והשקעה מחודשת שלהם, אלא רק את השינוי במדד עצמו. אוקיי, זה מ-1971. בואו נראה מה הזהב עשה לעומת ה snp ב-25 שנים האחרונות. מתחילת שנות האלפיים, תחילת המאה, תחילת המילניום. אפשר לראות שגם פה, הזהב החזיר 760 אחוז, לעומת 280 אחוז בלבד של ה snp בעיניי, כאילו, <gum> לא, לא צריך יותר מזה. השקעה הכי פשוטה, אתה משקיע במשהו מוחשי, פיזי, יושב אצלך, אתה לא צריך לבדוק אותו, להסתכל עליו, להיכנס לחשבון, לבדוק מה קורה בעולם, בשווקים, מה, מה קרה לריבית, מה קרה לאינפלציה, הכל לא רלוונטי. אתה מחזיק אותו לטווח הארוך, ומעצם היותו הוא עצמו, הוא מניב את התשואות המדהימות האלה לטווח הארוך. אפשר לראות שגם בחמש שנים האחרונות, מתחילת, משנת 2020, ה-SNP החזיר 64% והזהב 53%. שעצם זה שמתכת עתיקה, ישנה, תצחקו עליה, תגידו מה שאתם חושבים, מחזירה תשואות כאלה אל מול 500 החברות הכי גדולות, הכי מובילות, מכל התחומים של השוק האמריקאי, וסתם לדוגמה, תחשבו כמה הטכנולוגיה התקדמה בחמישים שנים האחרונות, איך העולם באמת השתנה, ואותה מתכת אה, ישנה מגיעה לתשואות כאלה, זה בעיניי אה, מדהים, מדהים. פוקח עיניים אה, לחלוטין. אוקיי, אז ראינו מה התשואות של הזהב בטווח הארוך, עכשיו אני רוצה לראות מה הוא עושה בטווח הקצר, בעיקר בזמן משברים. אה, אז... יש לנו פה את הדוגמה של המשבר הפיננסי של 2008 שהזכרתי בהתחלה. אפשר לראות איך בזמן שהמשבר התחיל ככה לקראת אמצע 2007, ה-SNP התחיל לרדת ואילו הזהב התחיל לעלות. עד שלקראת 2009 ה-SNP התרסק 60% מהשיא שלו, ואילו הזהב כמעט שילש את עצמו במחיר. עכשיו תבואו ותגידו שני דברים. קודם כל, גם הזהב ירד במהלך המשבר, אפשר לראות את זה כאן, ודבר שני, אוקיי, גם ה-SNP עלה, כאילו, אז מה הביג דיל? אז שימו לב שגם בשפל שלו בזמן המשבר, הזהב היה עדיין יותר גבוה מאיפה שהוא היה ערב. תחילת המשבר, וזה נכון שגם ה-SNP עלה, אבל תראו שלוש שנים לאחר המשבר, איפה ה-SNP נמצא לעומת איפה שהוא היה לפני המשבר, רמז 25% פחות, ותראו איפה הזהב נמצא לעומת איפה שהוא היה ערב תחילת המשבר. זאת אומרת ששלוש שנים מתחילת המשבר, אם הייתם מחלקים את תיק ההשקעות שלכם ומקצים אפילו עשרה אחוז בלבד לזהב, הייתם מפחיתים מאוד את הסיכון, את התנודתיות במהלך המשבר, ומבדיקה שעשיתי רק עם עשרה אחוז זהב מגודל התיק, הייתם בדיוק בברייק איבן, לא הייתם מרוויחים ולא הייתם מפסידים שלוש שנים מתחילת המשבר. כמובן שככל וההקצאה... שלכם לזהב הייתה גבוהה יותר, הייתם אפילו מרוויחים, הייתם ברווח שלוש שנים לאחר המשבר. וזה באמת uh, סגולה מדהימה שבזמן שיש משברים פיננסיים, כמו שתיארתי, ויש היסטריה ופניקה, אנשים מוכרים את ניירות הערך, אנשים מוכרים את המניות, את האג"ח, ומחפשים מה שנקרא חוף מבטחים. משהו שיש לו ערך אמיתי, שנובע מעצם היותו הוא עצמו ולא תלוי בגורמים חיצוניים. וזה בדיוק מה שקרה במשבר הזה. עוד דוגמה קצת יותר אקטואלית היא שנת 2022, אם אתם זוכרים היא נפתחה כשבפברואר רוסיה פלשה לאוקראינה, הפדרל ריזרב, הבנק המרכזי של ארצות הברית, העלה ריבית בצורה הכי חדה והכי מהירה בעשרות שנים האחרונות, וכמובן שהשווקים הגיבו בהתאם. אפשר לראות שהנסדק, ה-QQQ ירד ב-33%, ה-SNP ירד ב-20%, ואילו הזהב סיים את השנה בעלייה של אחוז ורבע. כלומר, שמר על הערך שלו. ופה, שוב, מי שחילק חלק מהתיק שלו לזהב, שמר על כוח הקנייה שלו. אז הוא הכר השוק ב-20%, לפחות. כן, מי שהיה בזהב... החזיר באותה שנה תשואה גבוהה יותר ב-20% מה-SNP, חד משמעית, לחלוטין. הסוג השני של משברים שהזהב מגן עלינו מפניהם, לצד משברים פיננסיים, הם משברים גיאופוליטיים. וניקח את המלחמה באוקראינה כדוגמה. ערב הפלישה לאוקראינה, פברואר 22, דולר אמריקאי היה שווה 75 רובל. תוך חודש, בעקבות הפלישה לאוקראינה, הרובל ירד ב-77% מול הדולר. זאת אומרת שאזרח רוסי ששמר על הכסף שלו בעובר ושב ברובל, איבד תוך חודש 77% מכוח הקנייה שלו. אותו, אותה כמות כסף קונה 77% פחות מוצרים. תדמיינו את זה רגע פה בישראל, אם משהו כזה היה קורה, אם היינו מאבדים 77% מהשווי של המטבע שלנו מול הדולר, כמה הכל היה יותר יקר. כמה פחות מוצרים הכסף שלנו היה קונה. אגב, זה קרה בתחילה, בתחילת המקוואר, באוקטובר, ב-25%. נכון. באוקטובר באמת חווינו ירידה חדה בשקל מול הדולר, ובאמת בעקבותה מחיר הזהב בשקלים הגיע לשיא כל הזמנים. <אז> וגם פה, אותו עיקרון. אזרח רוסי אחר, השכן שלו, ששמר על חלק מהכסף שלו בזהב, <אז> לא רק ששמר על כוח הקנייה שלו, אלא אפילו באותה, באותו... זמן הייתה סוג של נהירה לזהב והמחיר שם היה יותר גבוה אבל פחות רלוונטי. הוא שמר על, על הכסף שלו כי הוא יכל למכור אונקייה חודש לאחר הפלישה ב 300 אלף רובל. אותה אונקייה שהייתה שווה פחות מפי שתיים ברובל כביכול רק חודש לפני כן. זאת אומרת שאותה אונקייה, אותה מתכת צהובה נוצצת שכביכול יושבת ולא עושה כלום מגנה עלינו גם מפני משברים גיאופוליטיים היא מגנה על כוח הקנייה של הכסף שלנו בטווח הארוך אל מול האינפלציה שמכרסמת בערך של הכסף שלנו והיא מגינה על הכסף שלנו גם מפני מפולות חדות מפני מה שנקרא שוק פיננסי, עיבוד ערך בזמן קצר בעקבות איזשהו אירוע גיאופוליטי כזה או אחר. וזה בעיניי באמת סגולה מדהימה של הזהב, תפקיד מאוד חשוב בחלק, כחלק מתיק ההשקעות. והסיבה השלישית היא לייצר או לחזק חוסן פיננסי. עכשיו אני לא מתכוון שבזהב אין סיכון, בסדר? זהב, המחיר של הזהב יכול לעלות, יכול לרדת, אבל בזהב אין סיכון של גורם שלישי, של צד ג' שקיים בכל אפיק השקעה אחר. אתם לא תלויים לא בבנק, לא בבית ההשקעות, לא בדיירים שישלמו שכר דירה, לא בציוצים של אילון מאסק, אתם לא תלויים באף גורם חיצוני, והזהב שלכם נמצא אצלכם. אתם לא צריכים אף אחד שינהל אותו, אתם לא צריכים אף אחד כדי לממש אותו. הוא שלכם בצורה הכי מוחלטת ש, שקיימת. ותראו, אני לא דוגל בקונספירציות או לא יודע, כל מיני סיפורי אימה כאלה ואחרים, בלי לפגוע במי שאולי כן. אבל תראו, מספיק להסתכל רק על השנים האחרונות ולראות איזה אירועים עברנו. בסדר? מגפה עולמית שהכניסה אותנו לסגרים. עכשיו, אני באותה תקופה הייתי בבסיס, הייתי בסגר בבסיס. אני לא יודע כל כך מה קרה בחוץ, ואם הייתם צריכים ללכת לבנק למשוך כסף, האם הייתם יכולים לצאת מהבית? האם הבנק היה פתוח? ובלי קשר, האם הוא היה נותן לכם את הכסף שלכם? לא יודע, אם היום תלכו ותבקשו למשוך 200 אלף שקל מהבנק, אני לא יודע כמה פשוט זה יהיה. שאלה פילוסופית, האם הכסף שלכם הוא באמת שלכם, הוא באמת קיים, הוא באמת בבנק? שאלות פתוחות שאני משאיר לכל אחד לענות לעצמו. לאחר מכן חווינו קיטוב פוליטי קיצוני שכמעט והוביל לאלימות ברחובות, ולו זה היה קורה, האם הבנקים היו פתוחים? ואם הם כן היו פתוחים, האם לא כולם היו רצים אליהם למשוך את הכסף? ואז מה היה קורה? לצערנו חווינו מלחמה, ובאופן כללי נראה שהסדר העולמי שהכרנו הולך ומשתנה. שכמות המשברים והעימותים הצבאיים עולה, שכמות המתח והקיטוב הפוליטי והמתח שקיים בין מדינות עולה, שתקופת השלום, הגלובלית שהכרנו ב-30-40 שנה האחרונות כנראה וגלובליזציה וה, הגיעו כנראה לסיומן. יש כמה מגמות שאני מדבר עליהן גם בספר שלי של כוחות גלובליים חדשים שעולים בעיקר מה שנקרא מדינות הבריקס ברזיל, רוסיה, הודו, סין, דרום אפריקה שאליהן רוצות להצטרף גם ערב הסעודית ואיראן, והן עובדות על מערכת מסחר משותפת ומערכת בנקאות משותפת ועובדות על מטבע משותף שאולי יהיה מגובה בזהב כדי לתת לו אמון כמו המטבע של זימבבואה. וזה גם לאור הסנקציות האמריקאיות שהם הטילו על הרוסים וההבנה של העולם שהם צריכים להתנתק מההגמוניה המערבית השולטת. לא ניכנס לזה עכשיו, אבל באמת יש מגמות מאוד גדולות שמתרחשות as we speak, והזהב משחק חלק, תפקיד מאוד משמעותי בהן. וכמו שראיתם, אם בנקים מרכזיים ברחבי העולם רוכשים זהב בכמויות C, שלא נראו כנראה מאז שנות ה-60, ואולי גם אז לא, כנראה שגם אנחנו, צריכים להקצות לפחות חלק מתיק ההשקעות שלנו לזהב. אפיק השקעה על זמני, בסדר? הוא לא שרד רק את הקורונה ואת המלחמות האחרונות, הוא שרד גם את הנפילה של האימפריה הרומית וכל אירוע בהיסטוריה שאתם יכולים להעלות על דעתכם. הוא שרד, הוא איתנו, והוא התאים את הערך שלו לשווי שוק הנוכחי כל פעם מחדש. נכס על זמני, מוחשי, אוניברסלי. כלומר, בכל העולם מחיר אחיד, ולא משנה לאיזה מדינה אני אגיע עם הזהב, אני אוכל להמיר אותו למטבע המקומי, ולהתנהל שם, או לסחור בו ישירות, במידה ונגיע לשם, שוב, לא שאני מאמין שזה יקרה, או מקווה שזה יקרה, אבל... במיוחד לאור ה... התשואות שהוא עושה זה בעיניי באמת אפיק ההשקעה המושלם. ואני אשתף אתכם כשאני מנסה ללמד אנשים או לדבר איתם על זהב ולנסות להסביר להם את הערך שלו, אני מוצא את זה קצת מצחיק שהם מחזיקים כסף שאפשר להדפיס ממנו כמה שרק רוצים, שהוא לא מגובה בכלום, שאפשר ליצור אותו יש מאין, מתקשים להאמין שלזהב עצמו יש ערך. אז דיברנו על התפתחות המסחר האנושי, וראינו מה התכונות של הזהב שהפכו אותו לכסף המושלם במשך 5,000 שנה. ראינו מה קרה, <coughs> סליחה, לכלכלה, <coughs> סליחה, לכלכלה האמריקאית ולדולר, לערך של הדולר. מאז שביטלו את תקן הזהב, מאז שביטלו את היחס הזה בין הדולר לזהב וראינו איך 35 דולר של זהב הפכו להיות 2,450 תוך 50 שנה ודיברנו על התפקידים של הזהב כחלק מתיק ההשקעות בתור אפיק השקעה לכל דבר ועניין, בתור גידור או הגנה מפני משברים פיננסיים וגיאופוליטיים ובתור נכס מוחשי שמתקיים וחי מחוץ למערכת המוניטרית המוסדית, דרך אה, לגדר את עצמנו בצורה פיזית כנגד הסיכונים הגיאופוליטיים אה, ש, ש, שלצערי הולכים ו, ומתרבים. תראו, כמו שאמרתי בספר שלי, להפוך כסף לזהב. אני נוגע בעוד מגמות שונות, גם בתוך ארצות הברית, משבר הבנקים והקריסה שלהם ב-2022, וקצת בדמוגרפיה שמאוד משתנה שם, ועל ההשפעות שלה, על שוק העבודה והחוב האמריקאי, ועל הנדלן המסחרי, ולאן הוא הולך. וכמו שאמרתי, גם על מגמות גלובליות של עליית מדינות הבריקס והשינויים שצפויים לקרות בשיטה המוניטרית העולמית, מטבעות דיגיטליים של בנקים מרכזיים, חזרה לתקן זהב במדינות אחרות, ואני מנסה להבין איך המגמות האלה ישפיעו על מחיר הזהב. עכשיו, אתם כנראה יודעים מה, מה התשובה. אבל לאן הוא עוד יכול להגיע? מה התפקיד שהוא משחק בשינויים האלה ולמה אנחנו צריכים להחזיק אותו? אני חושב שבספר אני יורד הרבה יותר לעומק ומפרט על הדברים שנגעתי בהם ככה בקצרה במהלך ההרצאה. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלי moneytogold.co.il ולקרוא את הפתיח של הספר ולהזמין אותו. אתם מוזמנים, יותר ממוזמנים, גם לכתוב לי בוואטסאפ המספר על המסך. תכתבו לי שהייתם בוובינר, אני אשמח לדבר, לקבוע שיחה, לענות על שאלות. ובאמת, אני מקווה שתצאו מההרצאה הזו, מהוובינר היחסית קצר הזה, עם הבנה ברורה של למה נכון להשקיע בזהב, מה התפקידים שלו, כחלק מתיק ההשקעות, ואני חוזר על המסר שלי, אני לא אומר תמכרו הכל ותיכנסו all in על זהב, תשקיעו בנדלן, תשקיעו במניות, תשקיעו בחביות וויסקי, אבל תשקיעו גם בזהב. אז תודה רבה לכם על ההקשבה, ואתם מוזמנים לפנות אליי, ואני אחזיר את רשות הדיבור חזרה לאריה. תודה. אוקיי, okay, תודה רבה שקד, um, בהחלט... Um... בזמן קצר הספקת להביא קצת טעימה מאוד מאוד קצרה ממה שכתבת בספר שלך אבל אז תודה רבה לך על הזמן אנחנו עוד מעט נתחיל שאלות ותשובות שבו אנחנו נענה על כל השאלות שראינו שהעליתם לצ'אט לפני כן רציתי רק להגיד תודה רבה לצוות המסור של האלגורד לחווה ולנחמה שעבדו מאוד מאוד קשה בשביל לארגן מאחורי הקלעים את הוובינר אז באמת תודה רבה קצת על חברת אייגולד לפני שאנחנו נעלה על שאלות ותשובות חברת אייגולד הוקמה ב-2012 איתי אני והשותף שלי ג'וש פתחנו את החברה באילת ולמעשה אנחנו כמו בנק בנק לזהב אנחנו מוכרים זהב פיזי אה, במחיר הכי זול בארץ כי באילת אין מע"מ אנחנו גם מאחסנים אותו בשביל הלקוחות באילת עם חדר אוצר, עם ביטוח, מבוטח, כמו שצריך וגם בעת המימוש אנחנו קונים יכולים, יכולים חזרה את הזהב ועושים העברה בנקאית ללקוח זאת אומרת כל הפעולות של בנק אנחנו עושים אצלנו בחברת אייגולד מ-2015, אנחנו uh, יושבים באילת. Um, אלפי לקוחות ומאות מיליוני שקלים עברו דרכנו, ואנחנו כל הזמן מתרחבים עוד ועוד, במיוחד בזמנים האלו. Um, כמו ששמעתם uh, משקד, באמת uh, יש הרבה להרחיב על הביטחון, הביטחון שזהב נותן. בתיק ההשקעות זה בהחלט יש לו כל כך הרבה צדדים ייחודיים שאין בשום השקעה אחרת בכל השקעה אחרת אתה תלוי בצד ג' זה תלוי במישהו אחר זה אחת השקעות היחידות שהן אצלך ביד וכל עליית ערך שיש לו זה בגלל התנאים הכלכליים הכי פשוטים של ביצוע וביקוש ביקוש והיצע זה מה שנותן לו את הערך בדיוק דיברתי עם, עם שקד שהיום במדינת, במדינת ישראל או בכל העולם המערבי מאוד מאוד נפוץ להגיש תביעות, לרוב זה תביעות סרק, אבל למערכת המשפט יש כוח להטיל עיקול אז אפשר להקל מאוד מאוד מהר את, ה, את החשבון בנק שלך ואת הנכסים שלך ואת התיק מניות שלך, זהב פיזי זה אחד הדברים שלא ניתנים לעיכול, כי אף אחד לא יודע עליהם בכלל, והוא לא נגיש למערכת המוניטרית. ככה שזה עוד יתרון עצום שיש לזהב, שהוא כמה שהוא פשוט, הוא באמת מביא המון ביטחון ושלווה, שאני לא מכיר המון השקעות שנותנות את זה לבעליהם, וכי באמת זה לא תלוי בשום בן אדם, בשום איש. אתה משכיר דירה, אתה הסוחר לפעמים משגע אותך שיש לו יונים במזווה, במרפסת, ואם הוא משלם שכירות, וכמה לעלות לו, וכל שנה זה מאבק מחדש, כמה מעלים ואיך מעלים, ואז יש הוצאות, ומדי פעם, ומדי פעם צריך לסייד, וצריך לשפץ, ואחרי כל זה, אתה מקבל תזרימית אולי צורה של 2.5% בשנה בארץ ישראל, היסטורית יש לך עלייה של 4% בעליית הערך הנכס, אני מדבר איתך על 6% צורה על דירה, כאב ראש גדול, צורה קטנה, לעומת זהב שזה בלי כאב ראש וצורה גדולה, מאוד מאוד. זהב אתה משאיר בכספת, הוא שלך. אין עוד... אין התעסקות. אין התעסקות. איתו. הכי פשוט. הכי פשוט, אין התעסקות. אפילו השטרות שבכיס שלנו, של בנק ישראל מנפיק, יש להם מספר סידורי. זאת אומרת אם אתה קורע אותם אתה קורע בעצם אה, משהו ששייך לציבור זה, זה יחוש ציבורי. זה בניגוד לחוק. בניגוד לחוק <אח> זה מעשה פלילי מי שקורע עניין. זאת אומרת גם המזומן אה, שבקיס שלנו, שלנו לא משנה שהוא כל הזמן מאבד מערכו, הוא גם לא <אח> בסופו של דבר הוא גם לא שלנו בסופו של דבר. <אח> זהב זה בין ההשקעות היחידות שהן שלנו. אה, אז אחי שממש אה, נגענו אה, בזה אנחנו, äh, äh, יבואני, אנחנו נחזור לעסק שלנו חברת אייגולד אנחנו מהווים מחברת פאמפ חברת פאמפ היא מוכרת בשנה äh, כ-30 מיליארד דולר בשנה בזהב חברה ענקית äh, ואנחנו פשוט מהווים משוויץ לישראל אנחנו הכל אצלנו מאוד מאוד מסודר יש חוזים יש, äh, יש äh, שטר חוב אנחנו מחזירים äh, את זה בח בחדר אוצר מאובטח באילת הלקוח יכול להגיע מתי שהוא רוצה לראות את זה, אחרי שלושה חודשים גם ניתן להוציא את הזהב. כל לקוח שמעוניין יכול לפנות אלינו, מקבל הצעת מחיר מדויקת, שבו יש את מחיר הזהב וכמה הוא צריך לשלם, פרטי בנק, הכל בצורה מאוד מאוד מסודרת. ולכן מי שרוצה לרכוש זהב שיפנה אלינו אחר כך בפרטי ונשמח לייעץ ונשמח לתת הצעת מחיר. עכשיו הגענו לחלק של שאלות ותשובות אז למי שיש שאלות בבקשה לרשום בצ'אט ואנחנו נשתדל לענות עליהם. יש פה שאלה אחת Uh, בהיס... uh, ברגע שאנחנו מבצעים העבר בנקאית המדינה יודעת שרכשנו זהב האם היא יכולה להחרים אותם בשעת משבר כמו שקרה בעבר uh, לארה״ב יש היסטוריה שבאמת הם uh, החרימו זהב של הציבור בישראל זה ענף כל כך קטן שאם תלך לכנסת אני לא חושב שיש אפילו חבר כנסת אחד שידע מה זה השקעה בזהב לכן קשה לי לראות שהם יחוקקו חוק אל... להשתלט על הזהב. זה פשוט התחושה שלי. אני חושב גם שכמות הציבור, כמות הזהב שהציבור בישראל מחזיק היא לא משמעותית, בהיבט של מדינות, ככה שהסיכוי שזה יקרה הוא כמעט אפסי. מישהו פה שאל שאלה, ערן בר, כמה עולה הרכישה, המכירה, האחסון, הביטוח, הסכומים. Um, הכי זולים בישראל, אנחנו uh, לפחות 20% יותר זולים מהמתחרים שלנו, um, אבל בשביל um, לענות על השעה הזאת, בוא תפנה אלינו, תקבל הצעת מחיר, הכל מאוד מאוד ברור, ותוכל לראות את המחירים בעצמך. Um, אני יכול להבטיח לך חיסכון של לפחות 17% במע"מ. <ש> למה דווקא עכשיו... למה דווקא עכשיו אנשים באמת שואלים אותי יש פה את עמרי מזרחי ששואל למה דווקא עכשיו להשקיע בזהב אנשים שואלים אותי הזהב הגיע לשיא של כל הזמנים אז אולי זה כדאי אולי כדאי להמתין עם ההשקעה בזהב אולי נחכה שהמחיר ירד טיפה אולי אין הזהב עוד איפה להתרחב אני תמיד אומר לאנשים כמו ששקד אמר גם החוב הלאומי של ארה״ב הגיע לשיא כל הזמנים והוא תופח בצורה מאוד מאוד גדולה בכל חודש ובכל רבעון ובכל שנה. ככה שכל שהחוב הלאומי גדל, כמו ששקד אמר, משקיעי הזהב מרוויחים. לכן זה שהוא הגיע לשיא כל הזמנים פחות מטריד אותי. אם החוב בארה״ב היה מצטמצם, אז הייתי יותר מוטרד. כן, אבל לא, לא, לא רק שלא נראה שזה קורה, אלא כמו שאמרתי, הקצב שבו הוא גדל הולך ומתגבר בצורה מעריכית. שהשיפוע בה אה, הולך וגדל. עכשיו, אפשר לשאול את השאלה הזו בצורה הפוכה, לשאול אתכם, האם אתם חושבים שיוקר, שהחיים שלנו ילכו ויהיו יותר יקרים או יותר זולים? האם כוח הקנייה של הכסף שלנו ילך ויגבר עם השנים, או ילך וירד? אם יש לכם ניסיון חיים של העשרות שנים האחרונות, אתם כנראה מבינים שגם בהמשך הדרך, כוח הקנייה של הכסף שלנו ילך וירד. ככה פשוט. וככל שערך הכסף יורד, צריך יותר ממנו כדי לקנות את אותה כמות הזהב, מה שבא לידי ביטוי בעליית מחירי הזהב. באמת, הכי פשוט, הכי... אין יותר מזה. Mm -hmm. אם אתם חושבים שכוח הקנייה שלנו ימשיך לרדת עם הזמן, אז uh, אתם יודעים את התשובה לשאלה. יש פה עוד שאלה, לא שומר על ערך יחסי לתואר שלו? עלמה, שמונה עשרה שמונה, שמונה קראט, למה? לא okay, הבנתי את השאלה. אני, אני אגע רגע בתואר של זהב. יש בעצם זהב להשקעה, 24 קראט, זאת אומרת 100% זהב. ויש סגסוגות של זהב, יחד עם מתכות אחרות, כסף, נחושת, שהקראט בעצם מייצגת דרגת התואר. של המתכת, כלומר כמה זהב טהור יש בה. אז אם יש סגסוגת, אז בעצם הקרט שיורד מייצגת כמות זהב פחותה באותו מטבע או מטיל שקניתם, אבל... או... או תכשיט. זה לדוגמה מטיל של 24 קרט בלי שום סגסוגת, זה הזהב כן. הכי טהור שיש. זהב להשקעה הוא 24 קרט. הוא ו... עד 24. ו... כן, בדיוק. <חש> אפשר לדבר <חש> <חש> על הביטקונג <חש> קצת. Okay, okay. אז בוא נקרא, את, בוא נקרא את השאלה הקודם האם עלייתו של הביטקוין לא יכולה לגרום לכך שאנשים יסתכלו עליו כזהב החדש ואז יפסיקו להשקיע בזהב? Okay. מה אתה אומר? תראו השוואה לביטקוין היא באמת מעניינת, יש לביטקוין הרבה יתרונות ובסוף גם הרעיון של ביטקוין אני חושב שהוא חונה באותו מחנה עם הזהב, איזשהו נכס שמתנהל מחוץ למערכת שיש כמות מוגבלת ממנו אבל יש לו חיסרון אחד משמעותי, או שניים לפחות. קודם כל, הוא לא מוחשי. אולי תגידו שזה היתרון שלו, אבל דיברנו על התפתחות הכסף ואמצעי התשלום, וראינו איך כל מוצר שלא היה לו ערך אמיתי, פשוט לא שרד. השימוש בו לא שרד, לא בצדפים, לא בשעורה, לא בגמלים, וכנראה ש... גם בביטקוין לא השתמשו כאמצעי תשלום. עכשיו, אני, זה לא שאני נגד ביטקוין, אני בעד וגם השקעתי בו, אבל בסוף אין לו היסטוריה של 5,000 שנה של הסכמה חברתית של ערך אמיתי שיש לזהב. ותחשבו בכלל שביטקוין הוא ממש מושתת ברעיון שלו על הזהב. כלומר, כל העניין של הקריאה, כל העניין של הכמות המוגבלת, זה באמת ניסיון להפוך את הזהב לדיגיטלי. אבל אין לו ערך אמיתי, אי אפשר לעשות איתו כלום, זה, בזהב משתמשים בתעשייה, אם יש לכם אייפון, יש בתוכו זהב, משתמשים בו לתכשיטים, ו... <אח> כאפיקי השקעה, הקרנות, באמת זה עולם פיננסי כל כך גדול מאחורי הדבר הצהוב הזה, והביטקוין פשוט לא... לא אמיתי. כן, האמת היא רק מוסיף שאני לא יודע מה התכלית של ביטקוין, אני לא יודע בדיוק להגדיר מהו, חוץ מאיזשהו ביט דיגיטלי. אני רק שמעתי כן בחדשות שהמון ארגוני טרור משתמשים בו להעברת כספים, להלבנת כספים, זה אחלה מסחקה בשביל הלבנת הון והון של טרור. לא ראיתי שבנקים מרכזיים נושקים בביטקוין. אני ראיתי שכל בנק מרכזי בעולם שמכבד את עצמו מחזיק בזהב לא ראיתי עדיין שהוא מחזיק בביטקוין אז האם ברגע שאני אראה שבנקים מרכזיים ישקיעו בזהב בביטקוין בשביל לשמור על המערכת המוניטרית אז אולי אני אחשוש שאנשים יעברו מביטקוין לזהב אבל בינתיים נראה לי זה הפוך אנשים רואים שהבנקים משקיעים בזהב ואז המשקיעים הקטנים נוהרים אחריהם כמו שהיה מאז ומעולם. אוקיי, okay. okay, okay. קומדיה, okay. אז אנחנו נשאיר okay. קומדיה לאחר כך. האם היא עלייתו של הביטקוין, לא יכולה <laughs> לגרום, דיברנו על זה. למה, למה יש לכם שתי אתרי אינטרנט? יש הבדל ביניהם. אחד, בהתחלה פתחנו אחד בשביל אנגלית, גולד, ואז עשינו עוד מאה גולד בשביל עברית, והיום אנחנו עובדים על לאחד אותם תחת אתר אחד. igold.co.il זה עדיין בתהליך. ובאופן נפרד לי יש את האתר שלי של הספר. אוקיי, מה ההבדל בין קניית זהב אצלכם לבין החברה הישראלית למטבעות? אתם מוכרים מטילי זהב. אין הבדל. ההבדל שאנחנו נמצאים באילת ויש לנו הנחה של 17%. החברה למדליות הם בהחלט מתחרה ראוי ומכובד מאוד. שקיים כבר המון המון שנים. האם אנחנו מוכרים מטילי זהב? כמובן שאנחנו מוכרים מטילי זהב. אנחנו אפילו ממליצים לרכוש מטילים מחברת פאמפ שיש לה את הברקוד שאפשר לסרוק עליו אותו, ואז רואים את המספר הסידורי כפי שמופיע באתר חברת פאמפ. אז בוודאי. נכון, וכך בעצם אתם יכולים לאמת. את האותנטיות של הזהב בעצמכם דרך אפליקציה בטלפון, חידוש טכנולוגי די מדהים של חברת פאמפ השוויצרית. לדעתי המותג המוביל בעולם של, של זהב להשקעה. כן, ויש לנו את הכבוד שאם תיכנסו לאתר של חברת פאמפ, אז אנחנו רשומים שם כיבואנים רשמיים של פאמפ במזרח התיכון בישראל. בהחלט לקח לנו המון שנים להגיע למעמד הזה, אבל בהחלט חברה מובילה. Ee, לכמה זמן ניתן לאחסן את הזהב אצלכם וכמה זה עולה? ניתן... אין, אין הגבלה, אנחנו בנק, אנחנו מוכרים במחיר הכי זול במדינה, אנחנו מאחסנים בלי הגבלת זמן ועוזרים לממש בעת הצורך. האם משלמים מיסים על הרווח ש... שעשינו? במידה וקניתי קילו זהב והזהב עלה בכמה עשרות אחוזים, האם צריך לשלם על זה מיסים? משה יוסף, שאלה מאוד מאוד טובה, זה תחום מאוד אפור, אני רואה חשבון בהשכלה, אני חושב שצריך לשלם על זה מיסים, מיסי רו... רווחון, כמו שאדם קונה מניה של גוגל, או קונה זהב על הנייר, שהוא רוצה למכור, הוא חייב לשלם על זה מס רווחון, כך גם במכירה של זהב פיזי. יש המון רואי חשבון, מכובדים וגדולים, שרואים את זה כ... כ... כמוצר פרטי, לשימוש פרטי, ואז אין מס רווחון, כי זה לא מכשיר פיננסי, הם רואים את זה כמו נעל או כמו אוטו משומש. כן, מעודד היה... כטובין, כסחורה. כן, כתבל. כמשהו איטי, משהו אישי, משהו אישי, כן. ולכן אין מס רווחון, כי רווחון זה רק המכשיר פיננסי, זה, לא, זה לא משהו אישי, אז כל, כל אחד ילך לרואה חשבון שלו ויתייעץ איתו. האם ניתן להעביר את הזר הפיזי שברשותי לחוץ לארץ? האם אני צריכה להצהיר על זה בשדה התעופה? אני לא מומחה לעניין הגירה אני רק ומעבר גבולות. אני רק יודע שבארץ לא צריך להצהיר כשאתה יוצא. וכשאתה נכנס למדינה, כל מדינה לפי המדיניות שלה צריך לבדוק מה... בדיוק, בדיוק, בדיוק כך. יש מדינות שממש רואות בזהב כהילה חוקי, ככסף. ולכן לא מחייבות גם איזשהו מכס או מס כלשהו כשאתם מגיעים לאותה מדינה עם הזהב אבל יש מדינות שכן, כמו ישראל למשל, לכן תבדקו לפני שאתם טסים בדיוק מה, מה התנאים, מה ההגדרות במדינה שאליה אתם טסים יש פה עוד שאלה, האם אפשר לקנות זהב מכם מארצות הברית? כמובן, לדעתי אחוז נכבד מאוד מהלקוחות שלנו הם בכלל לא, לא בארץ הם עושים, לנו, הם עושים לנו העברה בנקאית מכל העולם, יש לנו גם חשבון בנק בארצות הברית וכמובן מקבלים, מקבלים את הזהב בארץ, כמובן שאפשר לעשות העברה מכל מקום בעולם. אז ברגע שאני מוציא את הזהב מהאחסונים אצלכם אני צריך לשלם מע"מ? לא, יש שתי תנאים במצטבר לקנות ללא מע"מ, אחד זה חייב להישאר בעד שלושה חודשים כדי שלא יהיה עסקה מלאכותית, אלא זה נשאר באילת שלושה חודשים, ואחר שלושה חודשים הלקוח בעצמו צריך לבוא לאסוף את זה מאילת. הוא לא יכול לשלוח שליח, או חבר או משהו כזה. שתי התנאים במצטבר חייבים להתקיים, שלושה חודשים לפחות בכספת, והוא מגיע בעצמו לאילת, כדי שלא יהיה עסקה מלאכותית. יש פה שאלה לגבי הספר. <אח> אז הספר, שוב, הוא נקרא להפ... להפוך כסף לזהב, לא קיים בגרסה דיגיטלית. רק בגרסה קשיחה. הוא ספר יחסית קצר, בסדר? אזור ה-170 עמודים. יש חבר'ה שקראו אותו ואמרו לי שלקח להם כמה שעות, בשבת, צחת, ישבו עליו וסיימו. באמת לא, לא משהו כבד או ארוך ומסורבל. באמת השתדלתי שהוא יהיה כמה שיותר ממוקד, ענייני, שייתן לכם כמה שיותר כלים פרקטיים וידע שתוכלו ליישם. הוא כולל מדריך מלא להשקעה בזהב פיזי בישראל, מכל ההיבטים השונים שלו, וגם השקעה בניירות ערך שקשורים לזהב, חברות של... מניות של חברות קריאה, של חברות תמלוגים, כל מיני קרנות סל, זה לגבי הספר. אני רק רוצה להגיד על הספר, שאומנם הוא ספר קטן בכמות, אבל הוא רב באיכות. אני קראתי אותו, קרא אותו כבר כמה פעמים. לא מומלץ לקרוא אותו במהירות בשבת בכמה שעות, אפשר, הוא מאוד קריא ומאוד נעים, אבל יש בו המון מידע והמון עומק, שאומנם שקד עשה את זה בכישרון רע ותמצאת, וזה נראה כספר קליל, אבל יש דברים בהחלט שניתן ורצוי לתת עליהם את המחשבה, כי יש שם לא מעט עומק. האם אתם מכירים חברה שניתן להשקיע בה בא, בא בזהב בארצות הברית, או שגם אצלכם ניתן להשקיע? כמובן שניתן להשקיע אצלנו בחברת אייגולד, יש לנו חדר אוצר באילת, אנחנו פועלים מ-2015. אם הייתי צריך להמליץ לחברה בארצות הברית, אז יש חברת uh, AppMax, AP-M-E-X, אני חוזר, AP כמו פיצה, -E AP-M כמו -E ממה, E-X, חברת AppMax, um, שהיא חברה בהחלט ראויה uh, למי שרוצה לרכוש מארצות הברית. האם זהב הם עושים גם 25%? ענינו על זה. אם יש לך עוד שאלות לגבי המיסוי, אתה מוזמן לפנות אלינו באישי. לגבי הכנסה של זהב בישראל, לישראל, במידה וקניתם זהב בחו"ל ואתם מגיעים איתו לארץ, אתם צריכים להצהיר עליו ולשלם 17% מכס. חד משמעית. לא, לא היה ברור מהתשובה מה המדיניות הכנסת מטבעות זהב לישראל צריך להצהיר יש מקסימום שמותר להכניס כן כמובן להכניס לישראל צריך להצהיר על זה וצריך לשלם על זה מע"מ של 17% כשמכניסים אותו אה, לישראל רק דרכנו ניתן לחסוך את המע"מ אוקיי יש פה שאלה טובה שקד למרות שאתם ממליצים לקניית זהב פיזי האם יש איזשהו סדר או מניה מובילה על כל כן. היחס בין זהב פיזי לזהב לנייר כן, לזה כן אז, אז באמת יש אפשרויות להשקיע בניירות ערך שמייצגים זהב. יש קרנות סל מאוד גדולות שנקראות GLD או IAU. יש גם חברות קריאה ציבוריות, Newmont, בריק גולד, הן שתיים גדולות. ויש גם קרנות סל של חברות קריאה, GDX, תעודות סל ממונפות, שנעות פי שלושה מה-GDX, GDXU, או השורט שלו GDXD, GDXDown. אבל חשוב להבין, זה בסדר לסחור בהם כשהזהב עולה, כשהזהב יורד, לעשות רווחים בטווח הקצר, הבינוני, זה מצוין, לא הייתי משקיע בניירות ערך של זהב בתור השקעה בזהב. ומה הכוונה שלי? בעצם אף נייר ערך לא מקנה לבעליו בעלות על זהב פיזי. כלומר גם אם השקעתם בקרן סל של זהב GLD מיליון דולר, אתם לא יכולים למשוך זהב פיזי מהקרן. אין לכם שום זכות לתבוע בעלות על זהב פיזי, ובמידה ויש איזושהי בעיה עם הקרן עצמה, אתם בבעיה. כי אתם לא מחזיקים בזהב הפיזי עצמו. אם, אפילו אם הבורסה שבה היא נסחרת קרסה, או, אני לא יודע, כאילו, זה בדיוק הסיכון צד ג' שזהב פיזי מבטל וניירות ערך לא. כלומר, בניירות ערך, גם אם הם מייצגים זהב, אתם עדיין תלויים בגורמים חיצוניים, בבית ההשקעות, בבנק, בבורסה, ובסוף גם בגופים הפיננסיים שיצרו את הקרנות האלה. האם הם מחזיקים שם את הכמות זהב שהם מצהירים עליה? יכול להיות שבלקרוק, שיש לה את הקרן IAU, עכשיו תיכנס לבעיות פיננסיות בתחומים אחרים לגמרי, וזה ישפיע על הערך של המניות של הקרן שלה. לכן, ההשקעה לטווח ארוך של בזהב, אני אישית ממליץ על זהב פיזי, אבל מסחר בניירות ערך, סווינג טריידינג, דיי טריידינג, חופשי. הייתי מוסיף שכמו ששקד הסביר, התכלית של רכישה והשקעה בזהב ומה שמייחד אותו זה מפני משברים גיאופוליטיים או משברים כלכליים מאוד מאוד גדולים. שהם ישפיעו על הבורסות. אז אתה רוצה שיהיה לך זעף פיזי ביד למקרה של ביטחון. זה כמו מקלט, לכל בית יש מקלט, והאם יעלה על הדעת שמישהו יגיד, אני לא רוצה מקלט אמיתי, אני רוצה מקלט וירטואלי. מה זה מקלט וירטואלי? כאילו זה לא יעזור לך כשהורים עליך טילים מאיראן. אתה צריך מקלט אמיתי. אז גם השקעה שקרה פיזי, אין לו תכלית. אני אישית אוהב להשקיע ב-SLV, שזה קרן uh, על הנייר בשביל סילבר. אני חושב שסילבר, um, הפרמיות שלו מאוד מאוד גבוהות, עלויות ההחסון שלו גבוהות ביחס, uh, רק כדי שיהיה לך את זה פיזי, אז אני כן אוהב um, להשקיע ב-SLV um, יותר מאשר לקנות סילבר פיזי, אבל um, אחרת uh, בזהב, אני חושב שהתכלית של השקעה בזהב זה פיזי. מישהו פה שאל, um, לא דיברנו על סילבר, על uh, כסף. אז אה, כסף זה גם השקעה טובה, זה השקעה אמיתית ביד שלך, לא כמו השקעות אה, באג"ח או במזומן, בפק"מים או במניות או בנדל"ן שאין לך שליטה עליהם, אבל הוא קצת יותר מסורבל, העלויות שלו והפרימיות עליו קצת יותר יקרות. הרבה אנשים חושבים שהקפיצה הגדולה באחוזים דווקא יהיה בסילבר, כי היחס ההיסטורי ביניהם ממש נמוך, זאת אומרת... היחס הרגיל שלו זה 1 ל-40, היום אנחנו ב-1 ל-120 או משהו כזה, או 1 ל-15 סליחה, היחס ההיסטורי זה, כן. זה 1 ל-15, זאת אומרת, מטבע זהב אחד אמור לקנות 15 מטבעות סילבר, היום מטבע אחד זהב קונה לדעתי 130. 130 מטבעות סילבר, אז לפי היחס ההיסטורי, המחיר, הסילבר אמור לזנק רק השבוע הוא עבר את ה-30 דולר והיום הוא כן. עוד פעם נתן לזה זינוק יפה אז דווקא הרבה אנשים מאמינים בו אני כן ממליץ שיהיה SLV זה מה שלי יש בתיק השקעות שלי יש אפשרות לקבל גישה להקלטה כמובן הצוות המסור פה משלח אחר כך קישור להקלטה בכמה אחוז נקיעת זהב פיזית יקרה מהנקיעה בניירות ערך אצלנו זה בערך, בערך בעשרה אחוזים בערך עשרה אחוזים פרמיה, אני רק אעשה לכם סדר, ee, בעולם אה, אחוז הפרמיה מעל, אה, מעל הספוט, מעל הנייר זה בין שלוש וחצי אחוז לשש וחצי אחוז, תלמיד מה אתם קונים, בישראל בלעדינו זה מגיע לשלושים אחוז מעל מחיר הבורסה, אנחנו הצלחנו להוריד את זה משלושים אחוז לעשרה אחוזים בלבד אה, מעל, מעל הבורסה, זה המחיר אצלנו מה הסכום המינימלי לרכישה אצלכם? ארבעה מטבעות זה בערך ארבעים אלף שקל, נכון להיום. מה עם ערך נקוב על המטבעות בוליון במעבר גבולות? אל תתעסקו עם זה. סליחה, זו שאלה שחוזרת על עצמה, כביכול אני רק אסביר. אנשים רוצים לקנות מטבעות זהב בחו"ל, שמוטבע עליהם ערך מסוים לצורך העניין 50 דולר. ולטעון במכס שהמטבע שווה 50 דולר למרות שמדובר במטבע של אונקיית זהב בשווי 2,450 דולר חבל על עוגמת הנפש לא הייתי מתעסק עם זה בסבילי. ובאמת כמו שארי אומר יש אפשרות לרכוש זהב בישראל ללא מע"מ לא צריך לטוס לחו"ל לקנות זהב ללא מע"מ ואז לנסות להיכנס איתו בדרכים כאלה ואחרות, לא, לא להתעסק עם זה. יש פה שאלה טובה. האם הזהב שאני קונה נמצא פיזית אצלכם, כאילו אצל חברת אגוד, באחסון תמיד, או שאתם מתחייבים לתת לי אותו ברגע שאני רוצה, ובינתיים סוחרים בו, כמו פקדונות אה, בבנקים? התשובה היא חד משמעית שזה לא הזהב שלנו, זה הזהב של הלקוחות, הזהב שלכם. אין לנו שום אישור מכם לסחור בו. הכל אחד לאחד, מי שרכש יש לו שקית עם השם שלו בחדר כספת, הוא לא נמצא בכלל בדוחות כספיים של החברה, הוא לא מלאי שלנו, הוא לא שלנו, הוא שלכם. אין לנו שום אישור לגעת בו בלי שאתם תביאו לנו אישור. אם כל הלקוחות יבואו עכשיו, בשנייה הזאת, ב-948 לאילת, הם יכולים לקבל את הזהב שלהם. אין דבר כזה שאנחנו סוחרים בו. 100% גיבוי. 100% גיבוי. בניגוד לבנקים. כן, זה בדיוק. אין לנו את ה מה התחרצי שלכם לכסף? דיברנו על זה, אני חושב שהוא יעלה, אבל אני גם חושב שאין סיבה כל כך לקנות אותו פיזית. נכון, בעצם המצב בסילבר הוא מעניין, כי הזהב נמצא עכשיו בשיא כל הזמנים הנומינלי שלו, והסילבר נמצא בערך בחצי משיא כל הזמנים שלו. הוא הגיע לשיא שלו, ב... הוא היה 50 דולר בערך, <laughs> גם 50 דולר שלפני 20 שנה, זאת אומרת ריאלית יותר אפילו, והיום הוא, הוא לא קרוב לשיא כל הזמנים שלו, מה שמעיד על כך שמידה ונראה באמת מהלך גדול בזהב, כנראה שגם הסילבר יזנק בשאיפה שישבור גם הוא את שיא כל הזמנים שלו. הוא מזנק ממלואה, אגב, הוא מאוד עלה, אבל כן. למרות שאתם ממליצים על קניית זעף פיזי, האם יש איזשהו מדד שאתם ממליצים עליו? זה ענינו. כן, GLD. זה נקרא מנה GLD, מסחר בארצות הברית. אחלה מדד, נראה לי זה המדד המוביל בעולם. כן. האם אתם מחויבים לדווח לרשות המיסים מי קנה מכם ובכמה? לא כל כך... אני, אני כמו כל חנות אחרת במדינת ישראל, אני מוכר סחורה רגילה שנקראת טובין. אני לא כמו מוסד פיננסי או בנק שמחויב לתת דיווח על כל עסקה שקורית אצלי בעסק. אני, אני, יש לי בדיוק את הרגולציה שחלה על סוחר נעליים ומגפיים ותפוזים ותפוחים. אתם חושבים שהזהב ימשיך לעלות מעל 2500 דולר? כמו שאמרתי לך, רם, אני מסתכל על החוב של ארה״ב. החוב של ארה״ב תופח ותופח. הבנקים המרכזיים, הם כמו ששקד אמר, הם לא מפסיקים לרכוש זהב. הם, אני לא רואה סיבה שהוא לא ימשיך לעלות, כל עוד שהחוב תופח. לחלוטין. ככל שממשיכים להדפיס כסף והערך שלו פוחת, כך מחיר הזהב ימשיך לעלות. אוקיי, okay, יש לעוד מישהו שאלות לפני שאנחנו נסיים? אה, מה אתם ממליצים? עוד את שאלה האחרונה של דודו אמסלם, אני אקח כמה שאלות אחרונות, מה אתם ממליצים לקנות, מטבעות או ברים? אז קודם כל אני אסביר לצופים. אה, מטבע ובר זה במשקל של אונקייה, כמו ששקד הערה לכם. כל ההבדל בין ברים למטבעות זה הצורה, מטבע זה צורה עגולה, בר זה בצורה של מלבן. אין הבדל ביניהם. הם זהים לחלוטין ואנחנו אדישים בין אם מישהו רוצה מטבע או אם מישהו רוצה בר. למטיל, לבר יש יתרון שאין למטבע, שזה יש לו, קטעו לו מספר סידורי, ואם קונים את של חברת פאמפ גם יש את הברקוד שניתן לאמת את המספר עם חברת האם בשוויץ שאכן זה, זה אותו מספר והוא לא uh, מטיל מזויף אבל uh, לגופו של עניין אין הבדל מהותי בין מטיל למטבע כולם uh, שניהם שווים באותו מידע. <חש> טוב יש עוד שאלות? אין אני uh, לא רואה עוד שאלות uh, בכל אופן רציתי רק להודות לכל מי שהגיע uh, בהחלט היה וובינר uh, מאוד נחמד הייתם קהל נהדר ושקט, mm -hmm. ותודה רבה שוב לשקט ולצוות של אייגול, שהיה פה מאחורי הקלעים, תודה רבה שבאתם, ואם יש לכם עוד שאלות, או אתם רוצים לרכוש זהב ללא מע"מ, תרגישו בנוח לפנות אלינו ונשמח לתת את המענה. תודה רבה לכולם.